שר הביטחון, בוגי יעלון, עשה צעד שאנשים בכלל הופתעו שעדיין שוברים שתיקה נמצאים באיזשהו מגע עם הצבא, כאשר הודיע בפייסבוק שלו שהוא מורה לצהל להוציא, לנתק קשר עם ארגון שוברים שתיקה, והסיבה היא מחאה של עשרות, מאות קצינים בכירים במילואים, נמצאים איתנו שניים, מפקד פלוגה בצנחלים לשעבר, במילואים, עמיחי שיקלי שמייצגת אותם. למה לשעבר? עדיין, גם בשבוע הבא. גם בשבוע הבא, במילואים. שאתה מייצג את מחאת אותם קצינים שפניתם לשר הביטחון, ואחיה שץ, דובר ארגון שוברים שתיקה, לשעבר לוחם ביחידת המסתערבים דובדבן, גם את זה צריך לציין. הופתעת מההחלטה של בוגי יעלון? תראה, שוברים שתיקה, קודם כל צריך להכיר קצת את הארגון. שוברים שתיקה הוא ארגון של למעלה מ-1,000 חיילים וחיילות ששרתו בשטחים. היום אנחנו חוזרים בחזרה לציבור כדי לספר להם מה קורה שם. והמציאות הזאת היא מציאות קשה. 11 שנה אנחנו עושים מזה. אלפי עדויות. כולם מאומתות, כולם מוצלבות. רגע, אבל לפני זה, אחיה, איזה פעילות הייתה לכם בתוך צה"ל? זאת אומרת, נדמה לי שהרבה אנשים הופתעו שבכלל אתם... זה בדיוק קשור לזה. עשינו עבודה קפדנית של איסוף עדויות, מאומתות, מוצלבות, שאחרי זה אנחנו מפרסמים אותם לציבור. את העדויות האלה אנחנו רוצים להביא לכל מקום, שכולם יכירו וידעו מה המציאות שעוברת על החיילים בשטחים. צה"ל ישתמש בזה. איך צה"ל אפשר לכם להיכנס פנימה? מדי פעם צה"ל הזמין אותנו לכל מיני מפגשים, אבל ממש מעט. הסיפור הזה הוא סתם ספין. אל תתבלבלו. הסיפור הזה הוא סתם ספין. כי במילא לא הייתם בתוך צה"ל. בסופו של דבר, מה שקורה פה, בוגי יעלון בעצם מצטרף להסתה ומסע הפחדה והשתקה, שקורה כבר כמה חודשים. זה אותם אנשים שתוקפים את בית המשפט העליון, אותם אנשים שמסיתים וקוראים לנשיא בוגד, ובסופו של דבר מצליחים להשפיע גם על שר הביטחון שלנו שהופך להיות שר ההשתקה. אבל הטענה שאומרת אתם רוצים לשפר, תעשו את זה בפנים, לא לכנס מסיבות עיתונאים בחו"ל, לא לפרסם את הנתונים האלה לתקשורת הזרה, אלא אם באמת אתם רוצים לתקן את המצב, תפעלו פה בפנים. אחד, אני אשמח לראות איפה המסיבת העיתונאים הזאת שקרתה בחו"ל. דבר שני, כנסים שלכם, 9 כנסים שהיו בשנה האחרונה, נכון? שבהם אתם מציגים... מי שמממן אתכם, בוקר טוב, סליחה שאני מתפרץ, אבל אני ישבתי בשקט. אבל שנייה אחת אם אפשר לענות. לא, זה ממש, אתה במהלך סבב של גל פיגועים של לחימה, שיושבים חיילים ב3 מעלות, אתם מרשים לעצמכם, א', לקבל מימון. אני גם הייתי חייל. שנייה, גם אני הייתי חייל, ואני שירתי מעל 30 שנה, ואני עדיין משרת. יש לי דעה. המימון שלכם, מה המימון שלכם, מאיפה המימון שלכם, מה אתם עושים עם זה ומה אתם גורמים פה בארץ. אף אחד לא ישתיק אתכם. דבר ראשון, הייתי שמח אם הדברים היו נאמרים פה בצורה קצת יותר מסודרת. דבר ראשון, בוא נדבר. חיילים יש בכל מקום. גם אנחנו היינו חיילים. שירתנו. עשינו את מה שביקשו מאיתנו. אתה עדיין חיילת במילואים. עכשיו מבקשים מאיתנו לבוא חזרה לציבור ולספר מה קורה שם. אנחנו רוצים שכל בן אדם, אתם, אני לא יודע אם אתם מכירים לגמרי מה אני עשיתי בשירות הצבאי שלי. זה אומר לה, מיפויים לדוגמה. זה להיכנס באמצע הלילה למשפחות של חפים מפשע. חפים מפשע בהגדרה, כן? להעיר אותם, לשים אותם באמצע הסלון, מול הקיר, לצלם אותם. לתחקר אותם. הילדים בוכים לך בסלון ולצאת החוצה. אף אחד לא מכניס את הרחייה, השאלה היא כזאת. פעולה הכי שגרתית בשטחים. אבל חכי, אבל את זה אנחנו מכירים. זה מה שנקרא להפגין נוכחות. אבל איך אתה מתייחס, אחייה? זה מה שנקרא לשבור את השגרה, את השגרה של שגרת היום של הפלסטינים. שגם בן אדם כמו יאיר לפיד, אוקיי, שהוא לא איש ימין. בוודאי שהוא איש ימין. יאיר לפיד הוא איש ימין. הוא איש המרכז הקיצוני, יש הגדרה חדשה מאתמול. אבל אחי, למשל, אנשים שנמצאים במרכז שמאל שגם מתנגדים לפעילותכם, בעצם אומרים, הסיפור של היציאה לחול, זה מה שגורם לאנטגוניזם מאוד משמעותי. אני מבין את זה, אבל לי מאוד מאוד חשוב שמצד שני ישמע קול אחר, קצת יותר שפוי מהקולות שאני שומע פה, שבאים ואומרים לנו שאין מצב, אין בעיה, כאילו אין לנו ברירה, אנחנו חייבים להמשיך ולכבוש את הפלסטינים, מעבר ל-48 השנה שאנחנו כבר כובשים אותם, ואנחנו נחכה לזה שהם ישבו בשקט. או לחילופין, אני שומע פה קולות שבאים ואומרים שמהירדן לים, כן, ציפי חוטובלי, ביבי, בנט, הכל שייך לנו על פי צו האל, או שאין עם כובש בארצו. אני בא לבוא ולהגיד, יש פה ישראלי אחר. ישראלי שאוהב את ישראל ומתנגד לכיבוש ורוצה ליצור פה מציאות. לחיילים ולילדים של כולם. זה גם חזון נורא אוטופי. אתה מדבר פה על משהו שאולי בפרקטיקה שלכם יכול להיות שקלתם שאתם אולי גורמים קצת יותר נזק מאשר תועלת, כי אתה מדבר על משהו, כולנו רוצים לחיות פה בהרמוניה ובשלום, אבל
כרגע, אז את מוזמנת לבוא ולהצטרף לאנשים שרוצים פה לחיות באמת בשלום, וזה המטרה שלנו, וזה הכיוון שלנו. אבל יכול להיות שזו לא הדרך להשיג את זה, בזמן שכרגע אנחנו שלושה חודשים... בגלל זה אנחנו בדמוקרטיה. בגלל זה אנחנו דמוקרטיה. יש אנשים שרודפים את החלום שלהם בדרך אחת ובדרך אחרת, ואנשים שבאים לפה ונסים להשתיק, ונסים לגרום לנו לא להביע את הדעה שלנו, פוגעים בדמוקרטיה, פוגעים במוסדות הכי בסיסיים במדינת ישראל, וגם פוגעים בעתיד שלנו. אוקיי, עמיחי, רק מילה לפני היציאה לפרסומות שלך, מה גרם לכם באמת לפנות לבוגי יעלון? זאת אומרת, איך אתה נחשפת לשוברים שתיקה? קודם כל, את המחאה הזו הנוכחית התחילה בסרטונים שהפיץ מ"פ במילואים עמית דרי, שבו בעצם רואים איך נראים הדברים בפועל, בשטח, פה הוא הציג, אנחנו נגד הכיבוש, דברים מן הסוג הזה, וזה דיון שהוא בהחלט דיון לגיטימי. אבל מה שראינו שם זה בעצם את אבנר גבריהו ממובילי הארגון, עם בכירים אירופאים, מטיילים בסמטאות חברון ומסבירים להם איך יש מדיניות שבה בעצם צה"ל משתמש במקלרים, במאגים, יורים בחפים מפשע, ומעבר לזה משתלטים על בתים כדי לצפות במשחקי כדורגל, וזה כמובן לא תואר כמקרה נקודתי שהיה לא היה, שקר וחזר. תואר כמשהו יומיומי. הדבר הזה הוא פשוט שקר. הדברים האלה קרו בשטחים. אני לא הפרעתי לך. רגע, חברים, נשים פה נקודה, נצא להפסקת פרסומות, מיד נחזור עם הדיון המלא על שוברים שתיקה והוצאתם מצה"ל. תודה רבה לעוזי ארד ולירון בלום. הטעון על שוברים שתיקה ששר הביטחון יעלון החליט להוציא אותם מצה"ל, עם שניים, עם אחיה שץ, דובר שוברים שתיקה, ולוחם לשעבר בדובדבן, ועמיחי שיקלי, מפקד פלוגה בצנחנים במילואים, שהפנייה שלכם לבוגי יעלון בעצם מניע פה את הגלגל, אבל בעצם לא גיליתם הרי משהו חדש, כי כמו שגם אמר אחיה, הם קיימים 11 שנה, מאז האינתיפאדה השנייה. אבל מה באמת הקפיץ אתכם עכשיו? אני חושב שקודם כל, מה שראינו בסרטונים החדשים זה את עוצמת ה... את עוצמת הנזק שהארגון הזה גורם, כשאתה רואה בעצם את אותם אנשים מעצבי מדיניות באירופה, שנמצאים בסיור ומקבלים תמונת מצב מסולפת לחלוטין, לפי הצהל, כמדי יום-יום משתלט על בתים כדי לראות משחקי כדורגל, במצב שהוא, דבר שהוא מאוד מאוד בעייתי. אני חושב שזאת נוצרה פה הזדמנות באמת ללכת כנגד הארגון הזה, ולבוא ולומר את המסר שאיתו יצאנו בקמפיין הזה, מותר לבקר, אבל, ולבוא ולומר את המסר שאיתו יצאנו בקמפיין הזה, מותר לבקר, אבל אסור לשקר, וארגון שתיקה משקר. מה הכוונה ארגון שעוברים שתיקה משקר? אמת, אני לא הפרעתי לך, אני אסביר מה הכוונה בלשקר, בסדר? אמת. גם אם תחזור על זה הרבה פעמים, זה לא יהפוך להיות אמת. מעולם שוברים שתיקה לא שיקרו. בוא ניתן לו להסביר למה הוא חושב שאתה משקר. אתה יכול לקרוא לזה איך שבא לך. אני לא הפרעתי לך, אל תפריע לי. במה הם משקרים? אני מסביר. אמת מתחילה באות א' ומסתיימת באות ת'. האמת של שוברים שתיקה זה רק האות תף. זאת אומרת, אתה נכנס לקרוא את העדויות של מבצע צוק איתן, וזה נראה כאילו יצאו רובוטריקים למבצע השמדה של איזשהו מקום. זה, ולמולם אין שום דבר, אין אויב. אני קורא את העדויות, את רוב העדויות עברתי עליהן. אנחנו נכנסים לתוך בית, ופתאום בום, ופתאום וואו, והכל הרוס, ומדרגות. בתוך העדויות של שוברים שתיקה אין חמאס, אין מנהרות, אין ירי רקטות, אין אויב. זאת אומרת, מגיעים חיילי צה"ל, באים ומשמידים והורסים ועושים דברים נוראיים, הכל כתוב באנגלית, הכל הולכים ומדברים בקמפוסים של ארצות הברית. אז אתה חושב? באים עם תערוכות באירלנד ובברלין ומציגים לכל העולם איזה צבא הרסני שמבצע פשעי מלחמה על בסיס יומיומי, ואויב אין, אין אויב. אנחנו נלחמים, זאת אומרת, חיילי צה"ל גם... בעדויות של שוברים שתיקה הם לא נפצעים, הם לא נהרגים, לא איבדנו שלושה מגדים פצועים אנוש בשכונת סג'אייה, לא, רק השטחנו את המקום פשוט מתאוות נקם והרס לא נורמלי. זה שקר אומר, או עמדה שהיא העמדה שלהם? זה שקר, זה שקר. זאת אומרת, האם הטנק ירה לעבר הבתים שמהם יש אנשי חמאס? ודאי שהטנק ירה. אוקיי, אז זה אמת. סיפייה, הסיפור בסופו של דבר שאתה לא אוהב את המציאות הזאת. זה טף, זה לא א'. אז אחיה, למה לא להביא גם את הצד השני? למה לא להביא גם את הצורך לפעמים של אליו נקלעו החיילים? שחיילים לא עושים את זה כי בא להם, אלא כי הם עושים את זה כי המצב הביטחוני לפעמים דורש את זה להגן. אבל תשאלי לו שאלה עוד יותר מורחבת.
בתור, בתור, אתה לא רואה, בוקר טוב, בתור חייל קרבי בצהל, בתור מלח הארץ, יושבים פה שתי מלח הארץ, הרי אי אפשר להתכחש חלילה למלח כזה או למלח כזה, אתם שניכם מלח הארץ הזאת. אבל אני שואל אותך שאלה, מה אתה מציע במקום? הרי מה, אנחנו, אני לא אשכח שבן סביון נפל במלחמה, אוקיי? ושני ההורים רופאים, והסבא אחד מגדולי הרופאים של מדינת ישראל. ואני לא עמדתי בזה שהאימא אמרה שהבן נכנה, הבן חונך על ערכי הרפואה, שחלילה וחס לא נכנסים לבית חולים, וחלילה וחס לא נכנסים למקומות בלחימה. בלחימה. ובתוך בית החולים הם הזכינו את כל הפצצות, ובגלל זה הבן המדהים הזה, שבן סביון הלך, רק בגלל החינוך המדהים שקיבל בבית. ואני שואל אותך, מה אתה מציע? כי כולנו רוצים, אתה מדבר עם בן אדם שניסה מה שאתה רוצה כבר בחיים לגבי השלום הזה, אוקיי? אני לא חושב, אבל אני שואל אותך, מה אתה מציע? רני, אני כואב חיילים שמתים בדיוק כמוך. בוודאי שאתה כואב, אתה חייל שמתים. וגם לי היו חברים שנפצעו ונהרגו. אני חושב שבסופו של דבר המדיניות הזאת היא הורגת חיילים. שולחת אותנו, להקריב אותנו, שולחים אותנו להגן על איתמר זין ועל מעלה מחמש ג' מה הקשר? מה הקשר? אנחנו מדברים על מבצע צוק איתן, אתם מוצאים וקוראים לחיילים שלחמו בצוק איתן פושעי מלחמה. אנחנו מדברים על מדיניות בת 48 שנה של שליטה צבאית במיליוני אנשים באמצעות צבא. מה זה קשור לצוק איתן? מה זה קשור לצוק איתן? על מי אתה שולט בעזה? על מי אתה שולט בעזה? אתם העליתם פה כמה טענות וכדאי שאני אגיב על כמה מהדברים. בקצרה בבקשה. בקצרה. אחד, אין מה לעשות. זו המציאות שמתוארת בעדויות, בגלל שזו המציאות שחיילי צהל עברו, ואנחנו צריכים להתמודד איתה, יש אכפת לנו מהם. אבל יש לך כתובת, אחיה. אנחנו האנשים, ואנחנו החברה. רגע, מילה אחת. אי אפשר אני ככה לדבר. אנחנו חברה דמוקרטית, והמטרה שלנו היא להתמודד עם הדברים שהחברה שלנו שולחת את החיילים שלנו לעשות. אם אנחנו רוצים להגן על מדינת ישראל, אנחנו לא צריכים את זוודיה ואולד בשביל זה. בוא פה כל אחד מאיתנו מדיניות שתוציא אותנו מהמצב הזה, וכדי להגיע לזה צריך להכיר מה קורה בשטח, מה החיילים נשלחים, מה אני נשלחתי לעשות, וגם מה המחיים נשלח לעשות. ואני מקווה ששומרים שתיקה, אני מקווה שאתם מבינים ששומרים שתיקה עושים את זה יום יום במטרה להציל אותנו מהמדיניות הזאת של הכיבוש שנמשכת פה כבר 48 שנה. אז ראשית, קשה להתווכח עם חיילים לוחמים של צהל שכולם מרכיבים את שומרים שתיקה, וכמו שאמרתי, כולם שם מלח הארץ, ועל ידך יושב מלח הארץ, אוקיי? כולם מלח הארץ, מאוד קשה להתווכח על דבר כזה. יש לי רק הצעה אחת, שבאותו רגע תפסיקו להיות קונסנזוס כנגד. אתה מבין את החשיבות של הארגון? אני מנסה להסביר, אני גם כתבתי שהארגון מאוד חשוב, אבל, ופה אבל, אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, כמעט המדינה היחידה בעולם שאתה יכול לגשת על כל דבר, ליועץ המשפטי לממשלה, לנציב קבילות, לנשיאת בית המשפט, למי שאתם רוצים. תעשו את זה רק בארץ. הארץ שלנו היא מספיק שומעת. וכשוועד מתיישבי חברון נמצא בחו"ל. תן לי רגע, חיבלתי אותך. אנחנו בעיתונות חופשית, אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. בעולם הפייסבוק, אתה יכול לכתוב מה שאתה רוצה. וכולכם מלח הארץ, אז נקשיב. אבל ברגע שאתם יוצאים את גבולות ישראל, אנחנו, הקונסנזוס במדינה הזאת, המרכז, שאין לו ימין ואין לו שמאל, יש לו מדינת ישראל דגל אחד. גם לי יש מדינת ישראל. אני לא אמרתי מראש את המלח הארץ, אני לא מתווכח עם מלח הארץ. לך יש מדינת ישראל, אבל מזכורת מעולה. תעשו את זה בארץ. כולם יקשיבו לכם. ברגע שאתם עוברים לחול, באותו רגע, מדינה שלמה היא נגדכם. זאת הבעיה. אני לא אפקיר את מדינת ישראל. אנחנו נלחמים היום בחו"ל, חייבים לשמוע גם בחו"ל קול שאוהב את ישראל ומתנגד. אנחנו נשמע את זה בארץ, זה מספיק חזק. חיילי צה"ל, חיילי צה"ל ומדינת ישראל מתמודדים היום בזירה שהיא לא פחות חשובה מהסמטאות של ג'באליה, סמטאות ניו יורק והקמפוסים בארצות הברית. ובזירה הזו ארגון שוברים שתיקה הוא חלק בלתי נפרד מהמאמץ של תנועת BDS להביא לחרמות על מדינת ישראל, להביא לזה שקצינים שנוחתים באנגליה ייעצרו. והארגון הזה לא יכול לזכות ללגיטימציה, ודאי כשאתה בוחן את מקורות המימון שלו. ועולה השאלה, למה ששוויץ, הולנד והאיחוד האירופאי יממנו ארגונים שעוסקים במוסר ישראלי? אם אנחנו רוצים להתעסק בדבר, זה צריך לבוא ממומן על ידי ישראל. לא ברור מה תערוכה בברלין קשורה בביקורת פנימית. דווקא אתה כמלח הארץ, וידידך שיושב על ידך כמלח הארץ,
כל כך קשה לכולנו לקבל את מה שקורה כרגע באוניברסיטת פריצטון או הרווארד, ישראלים ויהודים נגד מדינת ישראל, זה דבר נוראי, וזה קורה. בזכות שוברים שתיקיים, בוא נצטרף אליי, לכל שפוי, שמתנגד לכיבוש, ואוהב את ישראל. ויכוח הוא קודם כל במדינה שלנו, יש לכם את כל הכלים. הוויכוח הוא איפה שישראל, עיתונאים מדברים על ישראל, וכמה עיתונאים על ישראל גם, בשביל להציב את הקול שלי, והוא כל כך חשוב. אנחנו כן יכולים להסכים על זה שכולנו רוצים שיהיה פה יותר טוב, וכולנו רוצים מדינה טובה, ועל זה גם שניכם הסכמתם, ששניכם אוהבים את המדינה הזאת. תודה רבה לך. שני מלח הארץ. לפני שנחזור אליך, רני,